תומש, אמנון ומאור, אתם תהיו המרואיינים. הם נדבקים בתנועה שלו, וכל אחד מוסיף תנועה אחרת משלו. עכשיו אנחנו צריכים לבחור על מה הנושא שהם מדברים. מה? בישול צרפתי. בישול צרפתי. אוקיי. זה הנושא שלכם, בישול צרפתי. תנועה מדבקת, יוצא לדרך. אנחנו נמצאים בתוכניתנו הבישול. ונמצאים איתנו שלושה מהאנשים החשובים ביותר של המטבח הצרפתי. הראשון, פרנס. פרנס בישל הראשון את הסטייק טרטר. פרנס, מה שלומך ואיך מבשלים סטייק טרטר? הבט, ידידי ז'אק, סטייק טרטר. סטייק טרטר זה אחד המאכלים הטובים ביותר בעולם. אתה לוקח בשר של עיראקי, מקפיא את העיראקי בפריזר שעה וחצי, וכמובן יורק עליו רוק סגול, מקפיא את הכל ל6 שנים, ואחרי זה הולך לחופשה בקריבים. נמצא איתנו עוד אורח, והוא הגיע ממרוק. או אומרים מרוקו, איך אתה מעדיף מרוק? מרוק. אוקיי. ולך יש איזה סידור מיוחד של הסכו"ם שרצית לדבר עליו. מה מיוחד בסידור של הסכו"ם? תראה, כל ארוחה טובה מתחילה בסדר מסוים. אני הייתי אומר שקודם כל חשוב המנה האחרונה, ולכן קודם כל שיהיה קפיל. קודם כל קפילות בצד. סליחה? זה פה. זה הרינגטון שלי. התבדלתי. זה בסדר, זה קורה. סכו"ם בסדר הנכון זה האלף בית של ארוחה צרפתית. טוב, כפי שכולכם שמעתם, הוא לא יוסיף לנו שום דבר על הנושא. ובפעם הבאה אני פשוט לא אזמין אותך. אבל אורח הכבוד שלנו הוא ז'אק. ז'אק, מעט מאוד יודעים, הוא דייג במקצוע, והוא קצת מסריח, כולנו מרגישים את אבל לך יש את התפיסה הכי מעניינת של בישול דגים. נכון? התפיסה שלי. זה פשוט לקחת את הדג מעומק מעומק הנהר הקודר של בועת צרפת, ושם לקחת את ומסטרים ולבשל לאט לאט ומסטרים. תודה רבה ז'אקון. תודה רבה, אתה אותי לפחות. הזכרת אותי מאוד, מאוד. מילה האחרונה שאתה רוצה להציל את המצב מהקטסטרופיק של הרעיון שנתת קודם? קילוח זה האלף בית של...